תראה, היום זה יום שמחה בשבילי, בגלל שאני מכניס היום את הנכד הראשון שלי לבר מצווה, אז אני לא רוצה לריב ולא רוצה לכעוס עם אף אחד, אבל אני חייב לומר שאני חושב שהתחרות שבספסלי האופוזיציה, מי מצליח להגיד את הכותרת, את המשפט הכי בומבסטי, שוחד, קומבינה, תרגיל מסריח, מה עוד החסרתי, אני לא יודע, הוא, עם כל הכבוד, אני מבין את התסכול שלהם, כן? אבל אני היחידי כאן ששילמתי מחיר אישי על מה שהם נבקים. אני, הרי לא סוד, מהיום הראשון אני הצבעתי בעד מתווה הגז, אבל אמרתי, זה חייב להיות חשיפה ציבורית, זה חייב להיות דיון ציבורי, קיימתי, זה בשקיפות, זה בא לכנסת, זה בא לממשלה, היה שימוע ציבורי, היה הזדמנות לעשות מאבק ציבורי ברחובות. אני נתתי את מלוא ההזדמנויות, הכנסנו את מלוא השיפורים שיכולתי להכניס בעניין הזה כאן. אבל יחד עם זאת, עם כל הכבוד, חברים, אי אפשר לנהל את מדינת ישראל רק עם כותרות, או עם לרוץ מכותרת לכותרת ומרעיון לרעיון. לעת הזו החלטתי מה שהחלטתי, לא ציפיתי מהם למחיאות כפיים, אבל בטח לא למשפטים כאלה, קצת, עם כל הכבוד, אני אומר, בינתיים מי ששילם את המחיר זה אני, לא הם.